אמרנו אבל שמבחינתי האירוע שעשה את השבוע זה אלבום של ניקי פורוס, ואם היא פשוט מריטה של פלוטרחוס, לי ההבדל הגדול פה כמובן, שפשוט היא אפילו יותר משוחדת, אבל גם נתן לי משוחדת מאוד. אני משוחדת, אבל בסדר. תשמע, אני משוחדת, אבל אני אומרת, נגיד ניקי פורוס הוא באמת חבר מאוד טוב שלי, אבל אני יכולה לספר על עצמי, שמאחר והייתי איתם לאורך כל תהליך העבודה על האלבום, וגם איתו וכל אנשים שעובדים איתו, או יותר משנה וחצי, אני יכולה כן להגיד ברמה פחות משוחדת, שהסיבה שהם מאוד סומכים עליי זה שאני אומרת להם את האמת. כלומר, היו דברים שאמרתי להם, תשמעו, זה לא עובד, זה לא טוב, צריך לשנות את זה. יש שירים באלבום ששינו לפי ההערות שלי, יש שיר שלא אהבתי שיוציאו מהאלבום בכלל. כלומר, אז אני אולי משוחדת, אבל משוחדת עם כן יכולת הראייה אובייקטיבית, אבל באמת מה שעושה את זה מיוחד, שליוויתי את כל אלבום מההתחלה, ואין לי את זה לאלבומים אחרים לספר, וכאן אני יכולה להגיד, כן, ככה מכינים אלבום. אני אספר לכם שאת השיר הראשון מהאלבום הזה שמעתי ביולי 2011, שזה לפני שנה וחצי, זה האורך לתקופה שבה עבדו על אלבום. אני יכולה לספר שהם ישבו בסטודיו כל יום, שעוד לא אפשר לדבר איתם בכלל, שבועות לא הייתי שומעת מהם כלום, כי הם בסטודיו כותבים שירים וכותבים שירים וכותבים שירים ומקליטים. הם החליפו את כל השירים מהאלבום לפחות פעמיים, אתה יודע, הם ניסו ככה למצוא את הזהות של ניקי פורוס. תהליך של איסוף חומרים והחלטה ובחירה. ברור, אצל ניקי פורוס גם האתגר הוא שהוא כאילו גם לייקו וגם פופ-רוק, ולחפש את האיזון של זה בלי להישמע מפוזר מדי, זה קשה. אני אספר שאלבום נקרא תלוגיה קגות, מילים נשרפות, שזה שורה מתוך אחד השירים באלבום שניקי פורוס כתב והלחין, וזה הטקסט האהוב עליו, ולכן הוא בחר את השיר הזה. יש פה הפתעות באלבום, כמו שאתה כבר שמעת, לפחות את חלקו אני חושבת, יש פה דואט עם ולדיס, שוולדיס הלחין. שאני באופן אישי מאוד מחבבת, אבל הוא דווקא נשמע קצת פחות ולדסים בדרך כלל, כלומר, זה לא מה שציפיתי שזה יישמע. כי הוא הולך יותר לכיוון של ניקיפורוס. זה היה נשמע מאוד מהכיוון הזה, אבל מצד שני גם ניקיפורוס באלבום הולך לכיוון שלו, חצי מלבום הרי זה לייקו, ויש פה הרבה סוגים של לייקו, זה היה אגב מאוד אתגר בשבילו, הוא אמר, אני מאוד אוהב את המוזיקה הזו, אבל עדיין לא קלטתי אותה. והוא ניסה הרבה דברים שונים, נגיד יש שיר בכתבי אלבום שנקרא קלימה, שזה שיר קצבי מצעדים כזה, זה לא משהו מיוחד, אבל מה בשבילי, אני נורא, מאוד אוהב את השיר הזה, כי זה משהו שלא עשיתי קודם, וזה כיף בשבילי לעשות את זה. השיר שאולי אני אחייבת באלבומים, כבר דיברנו על לייקו, וזה גם מה שאני אשמיע עכשיו, זה שיר זבקיקו, שנקרא קודלסטו רבמה, נגד הזרם. זה השיר האחרון שנכנס לאלבום. כלומר, שאלבום בנובמבר, כבר אחרי שנה וחצי, כבר היה מוכן, ואז ברגע האחרון אליס קליסולס, שהוא חבר טוב ושותף שלו ליצירה, כתב אליכם את השיר הזה, והם נורא רצו להקליט אותו בכל זאת, למרות שזה היה ממש מאוחר. הם הקליטו אותו, בין השאר השמיעו לי אותו, ואני מאוד אהבתי אותו, והיה שיר אחר באלבום שפחות אהבתי, והדיון האם להכניס את השיר או להכניס את השיר, בסופו של דבר השיר הזה נכנס, השיר השני יצא, והם הכינו את העטיפה של אלבום מחדש עם השיר הזה. זה בעצם היה בכלל בלדה במקור, זה שיר שבניגוד לשירים אחרים באלבום, הוא לא מדבר מערכות יחסים, הוא מדבר על, זה שיר מאוד אישי, הוא מדבר על להיות, להאמין בעצמך, להיות מי שאתה, נשאר נאמן לעצמך בזמן שאתה מנסה להגשים את החלומות שלך. ובאמת אחרי שנכתב במקור כבלדה, מישהו אמר בעצם למה לא לעשות את זה בקיקו, בגלל שהרי מי שמכיר את זה בקיקו במשמעות ההיסטורית שלו, הוא ריקוד גם שמסמל איזה סוג של מלחמה של אדם בודד נגד מכשולים, ומכאן הרעיון הגיע, ואני חושבת שיצא מזה שילוב מקסים שלוקח את ניקי פורוס למקום אחר מאוד מאיך שהוא נשמע נגיד באלבום הראשון שלו, ואני מאוד מאוד גאה להשמיע את זה. תודה רבה שמרית, אנחנו מודים לך ונשתמע כאן בשבוע הבא. כרגיל, רק בשמחות וחדשות טובות. כמובן, להתראות. Περιμένα όνειρο έμεινε και ό,τι απέφευγα μπρος μου παρέμεινε. Ό,τι αγαπήσα δε μου χαρίστηκε και ό,τι φόβο μου να πάνω μου χτίστηκε.
Πάντα έβλεπα παράξενο ένα φως εκεί στο βάθος. Να μου λέει κάνε αυτό που ανταπάς κι ας είναι λάθος. Κόντρα στο ρεύμα πάω εγώ και τη ζωή μου δεν τη χαρίζω πουθενά. Συνάντησα κι όσους με πρόσβαλαν δεν τους απάντησα. Ό,τι αγάπησα δάκρυ με πλήρωσε, μα πίσω μου αφήσα ό,τι με πλήγωσε. Πάντα έβλεπα παράξενο ένα φως εκεί στο βάθος. Να μου λέει κάνε αυτό που αγαπάς κι ας είναι λάθος. Κόντρα στο ρεύμα πάω εγώ και τη ζωή μου δεν τη χαρίζω πουθενά. Την ηθική μου μη παναδυναμώ παιδί, μα εγώ επιμένω για ένα όνειρο να ζω και να χαρίζω πουθενά. Είναι